שבוע טוב לכולם. לי קוראים דוד צבח, אני ממונטריאול, משמש בתור רב ראשי של מונטריאול. זכינו לקבל את פני הרב הראשון לציון, ועוד משתוקקים לראות אותו לקבל את פניו. שלנו אבן יקרה, צריכים באמת לנצל כל דקה ודקה שיכולים לנצל אותו. אנחנו צמאים לתורתו ולימודו. רבותיי, אני מתכוון בעזרת השם לומר דבר שבאמת עזר לכולנו, לעם ישראל בגולה. איך שרדנו בגולה? איך באמת עם ישראל, בזמן שעמים גדולים, קדמונים, שהיו מעצמות, נמחקו מן ההיסטוריה. ועם ישראל לא רק שסבל גלות, ייסורים, רדיפות, עדיין הוא מתקיים. איך שרד? הפרשה מספרת שיעקב אבינו ויחלום חלום, והנה סולם מוצב ארצה, והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. ידוע שאור החיים הקדוש אומר בכל פעם שנאמר והנה, זה דבר חדש. והנה סולם מוצב ארצה, זה מחזה לבד. והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו, זה מחזה ונבואה חדשה. מהי הנבואה? לפי הפרקי דרבי אליעזר, אומרים שמה, והנה מלאכי אלוהים עולים, ראה יעקב אבינו שרו של בבל עולה, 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 ואחר כך יורד. עוד ראה את השר של מדי עולה, עולה, עולה יותר משרו של בבל, אבל לבסוף ירד. ראה את השר של יוון, שגם כן עלה, עלה יותר למעלה ממדי, משרו של מדי, וירד לבסוף. הרביעי זה שרו של אדום. ראה אותו עולה, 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 ולא יורד. ויעקב אבינו נתמלא כולו חרדה, יראה, מה יהיה עם שרו של אדום? מה יהיה עם שרו של עשיו? אנחנו יודעים מן הפרשה, כשנולד יוסף, יעקב אבינו אמר ללבן, שלחני, אני חוזר לבית אבא. למה? כי נולד יוסף. יוסף זה שרו של עשיו. ואם כן, אם יש לו דבר כזה, ממה הוא פוחד, ממה הוא ירא? שאדום עולה למעלה ולא יורד. לכן, יעקב אבינו ראה את כל הגולה פרוסה לפניו, ורצה אולי להכין את הקרקע, להכין את השטח, בכדי שבניו לא ימחו לגמרי בגולה, שבניו יוכלו להתקיים בגולה, ואחרי כן יחזרו לבית אבא.
ולא הוא לבד דאג לזה. לא הוא לבד דאג לזה. אנחנו רואים שאברהם אבינו מלכה תחילה, הוא סלל את הדרך הזו. כשבא בעי, התפלל. רש"י אומר, למה התפלל? אם לא היה מתפלל, היה נשאר שריד, חשבי שלום לשונאי ישראל, במלחמת עי. כן, התפלל על זה כשהגיע לעי, מה יש לו לעשות בעי? אלא אם כן שראה שלבסוף בני ישראל תהיה מלחמה שיהושע שלח אותם לעי, הייתה באמת, איך אומרים, איבדו כמה נפשות, ודאי הגמרא אומרת שזה אחד שווה ל3,000. ואם כן התפלל, ואם לא היה מתפלל, לא היה נשאר שריד ופליט לעם ישראל. נאמר, ויהי רעב בארץ, וירד אברהם מצרימה. למה ירד למצרים? כי ידע שבני בניו, בני יעקב, הסתרחו מפני הרעב לרדת למצרים. רצה גם כן להכין את הקרקע במצרים כדי שעם ישראל לא יתמעו בין העמים, בין עובדי עבודה זרה הזו של מצרים. כשהגיע לפתח מצרים, אמר לשרה, אמרי נא אחותי את. למה אמר את זה? ידע שפרעה הוא יגזור גזרה על הזכרים, אבל הנקבות וכל בת תחיון היו צריכים להתכונן גם כן לגזרה הזו. אז אמר לה, אמרי נא אחותי את. מה זה אחותי את? אמרי נא, כמו שאומרים, אמור לחוכמה אחותי את, וזה חוכמה בכדי להתקיים. כשנתפסה שרה, כל הלילה המלאך היה מכה את פרעה, הדבר שרי אשת אברהם. הייתה אומרת תכה, והוא היה מכה. וזה סימן לעשר מכות שפרעה יסבול ויספוג כשבני ישראל יהיו משועבדים בארץ מצרים. כשפרעה שלח את אברהם, שלח אותו עם הרבה דברים שקיבל, זה סימן ואחריכן יצאו ברכוש גדול. זאת אומרת שאברהם אבינו ידע מה שיקרה, כי למעשה יש עניין, האם באמת זה אחד מהניסיון שירד למצרים הרעב, או זה לא ניסיון. אם אנחנו רואים, הרמב"ן אומר שזה לא היה ניסיון, שאברהם אבינו לקח על עצמו לרדת למצרים בלי שהקדוש ברוך הוא יגיד לו לרדת למצרים. היה לו לפתוח בשם. ולכן אומר הרמב"ם, כנסו שבניו ירדו למצרים ויהיו משועבדים במצרים. כן, אנחנו רואים שאברהם אבינו, כל הדאגה שלו, שידע שבניו, בני בניו, יבואו למצרים ויצטרכו להיות משועבדים, עבדים במצרים, עבדים לפרעה. אולי, כמו שאומרים בה, אם שלטו על ממוניהם ועל גופם, לא ישלטו גם כן על הבנות ועל הנקבות, ודאי. אז אם כן, אם לא היה הדבר הזה ששרה אמנו אמרה למלאך והיכה, לא היה דבר כזה שפרעה לא יעיז, אפילו שהיה לו כל היכולת,
מכיוון שאברהם אבינו כבר קבע וסלל את זה במצרים. כשבאים ליצחק, וזהו מעשה אבות, סימן לבנים, וידוע שכל החומש בראשית זה ספר של האבות. חומש שמות זה ספר על הבנים, זה מוקדש לבנים. כל מעשה האבות זה היה סימן לבנים. מה סימן לבנים? שהם עשו לא בשבילם אלא בשביל זרעם וזרע זרעם. עוד יצחק רצה ללכת, היה רעב, והלך יצחק אל אבי מלך, מלך פלישתים גרר, והקדוש ברוך הוא עצר אותו שמה, גור בארץ הזאת, אל תרד מצרימה, לא תרד, כבר תקנו במצרימה שצריך לתקן, כבר הכינו את הקרקע, מה שהיה צריך להכין במצרים. גור בארץ הזאת, אחד הסיבות שיצחק אבינו היה עקדה, היה עולת אמימה, מכיוון שזה עולת אמימה, העולה אי אפשר שהיא תצא מחוץ לקלעים, מחוץ למקום הקודש, אם הייתה יוצאת הייתה נפסלת, כל קודשים, קודשי קודשים, אם הם יוצאים נפסלו ביציאה. אז אכן אמר לו הקדוש ברוך הוא, גור בארץ, אתה לא צריך ללכת מצרים. ביעקב אנחנו רואים, יעקב נרדף, אחיו רצה להרוג אותו, זה עשיו. עשיו רדף את יעקב, רצה באמת להזיק לו. קום לך פדן ארם. יצחק הוא שולח את יעקב אבינו ללכת לקחת את זיווגו משם. אבל קום לך, קום לך, אמר לו ללכת, לא אמר לו קום צא פדן ארם. אבל יעקב אבינו, ויצא יעקב מבאר שבע. ויצא, היציאה שלו זה הייתה יציאה כאילו נעתק, עקר את עצמו מן המקום, כאילו יוצא כמעט לחלוטין, כמעט לא בלי כוונה, אולי לא לחזור, אלא אמרה לו רבקה, עד שישלח וקראתיך ושעתיך ותבוא לבית. זאת אומרת היציאה יצאה לגולה. מה עשה יעקב אבינו? נתמן בישיבה של עבר 14 שנה. למה נתמן? הוא יודע שבורח מעשיו, אבל הוא הולך לקראת מי שהוא יותר מסוכן מעשיו. מי שהוא יותר מסוכן מעשיו. עשיו זה בן אדם שהוא יכול להביע את הרגשות שלו, את מה שיש בליבו ידוע, מה שהוא רוצה לעשות נגד יעקב אבינו ידוע ויודע יעקב. אבל לבן, הוא מראה את עצמו לבן, אבל הכל שחור בפנים, הכל שחור בפנים, ולבן ביקש לעקור את הכל. הרמי, הרמי מלשון רמי, הרמי עובד אבי, הוא הולך לפגוש את לבן, איך יעשה בכדי לשרוד מעשיו וגם מלבן. תמן את עצמו בישיבתו של עבר 14 שנה. אולי ראיתם היום בספר תורה שפרשת ויצא כולה מקשה אחת, אין שום פרשה, לא סתומה ולא פתוחה. הפרשה ביצא היא סתומה, בסוף היא פתוחה, וישלח זה פרשה פתוחה, אבל כל הפרשה כולה, אין שם פרשה לא פתוחה ולא סתומה. למה? אומרים שתמן את עצמו והתורה חיסתה עליו, כאילו רסתה,
לחסות איפה נמצא יעקב אבינו. כשהלך ללמוד תורה, ידע שעל ידי התורה הוא יתחזק ויהיה לו את העוז ויהיה לו את הכוח ללכת נגד לבן, להיות נגד לבן. ואמר לו, אמר לרחל, אחיו אני ברמאות, אם הוא תמים אני תם כמותו, כמו בן רבקה התמימה, אבל אם הוא יבוא ברמאות אני אחיו ברמאות. אז אם כן, בא יעקב אבינו לשאוב את כל הכוח בבית עבר בישיבה, בכדי לקבל את כל הכוחות ולהעיז להתנגד ללבן וכל כל התככים של לבן. יעקב אבינו גם כן סלל את הדרך לכל זרעו בגולה. סלל לנו את הדרך בגולה, איך לעשות להיות אדם עובד נאמן, להיות אדם בעל מילה, בעל מידות. אפילו שאחרים לא מכבדים, הוא צריך לכבד את עצמו, לכבד את התורה. חש ושלום שלא יקרה חילול השם ולא יצא ממנו דבר שישמע כחילול השם. אבל כשנולד יוסף, שהוא שרו של עשיו, אמר שלחני, עכשיו שלחני. למה? למה? כי ידע שבאמת יוסף הוא שיכול לו. ואנחנו רואים פרשת וישלח שיוסף כאילו הוא שרבב את כל קומתו בכדי שלא ישים עינו על רחל אמו, והשתחווה, אבל הוא ידע איך ללכת כנגדו. גם כן יוסף, מה שעשה יוסף כשהיה נמלך במצרים, היה לי משנה המלך במצרים, הוא אמר, אני אעשה תקנות בכדי שעם ישראל יהיה לו הכוח לעמוד בגזרות העמים, לעמוד בגזרות העמים. מה שעשה, קודם כל המילה גזר על מצרים שימו לו את עצמם. פרעו, כשבאו אל פרעו, אמרו לו, תנה לנו לאכול. מה לאכול? לכו אל יוסף. לכו אל יוסף, אמר לנו למולד, אמר להם, לכו אל יוסף. כל מה שאומר עליכם, יוסף תעשו. אם היה גוזר עלינו למות, היינו מתים. אז לכו, תמולו את עצמכם. המילה. כשגם כן גזר, שיהיה ראש חודש, שיהיה ראש חודש, זה ללכת לפי קידוש הלבנה. כל השנה תהיה קבועה על מהלך הלבנה. וגם כן עשה גזרה אחרת שעם ישראל וגם המצרים ישמרו את השבת. גזר על מילה, גזר על השבת, גזר על החודש, זאת אומרת, גזר שכל החודשים יהיו כולם על פי מהלך הלבנה. למה עשה את כל זה? אחד, הוא ראה שעל ידי שלושת הדברים האלה, בני ישראל יצאו מן הגולה. קודם, המצווה הראשונה, שקיבלו עם ישראל במצרים, זה החודש הזה לכם, ראש חודשים.
וזה לא היה חדש בשבילם. למה? כי כבר הייתה תקנה בזמן יוסף במצרים שצריכים שהשנה תהיה קצובה על פי כמה חודשים, 12 חודשים, ועל פי הלבנה. שבת משה רבנו, כשהיה עדיין בביתו של פרעה, אמר לפרעה, אי אפשר שלעבדים יעבדו שבעה ימים בלי מנוחה, אם תרצה שהם יעבדו ויתנו את כל כוחם, תן להם מנוחה של יום. הוא התכוון ליום, אבל מן השמיים נתנו שזה יהיה שבת, השבת. אז אם כן, במצרים, לפני הגאולה, הייתה שבת. גם כן, לפני הגאולה, היה מילה. מלאו את עצמם. ובלי זה, לא היו יכולים מלצאת. חוץ מזה, אנחנו רואים שבזמן, ככה אומר הרב חידה, ועתה ירא פרעה, איש חכם ונבון, וחימש את מצרים. מה זה? וחימש את מצרים, לחמש את מצרים. מה זה לחמש? אומר הרב חידה, וחימש את מצרים, צריך לתת גזרות במצרים, שיהיה חודש, מם של חימש, חימש חט, שחודש, מם של מילה, ושבת שין וחימש, שיגזור את שלושת הגזרות. למה? כי הגזרות האלה שגזר על מצרים, כדי, כמו שאומר הרב אלשיך, למה גזר עליהם מילה? המילה בכדי שיחל שוב מכל העבודה זרה שלהם, כי העבודה זרה שלהם הייתה בתוקף. עכשיו שגזר עליהם מילה, זאת אומרת, הוא הוריד להם את כל התומה הזאת, החליש את התומה הזאת, בכדי שעם ישראל ידע איך לשרוד ולא להתבולל במצרים. וגם כן, כשבאו היוונים עם גזרות, גזרו שלושת הגזרות האלה, לא לקבוע את החגים לפי חודשי הלבנה. זאת אומרת, הכל היו בני ישראל צריכים לאכול חמץ בפסח, אם לא היו קובעים לפי הלבנה. שבת, גם כן גזרו השבת שלו לשמור את השבת, וגזרו על המילה. בא יוסף לפניכן, הוא ראה את הגאולה, שעל ידי זה יזכו לגאולה, וגם כן בזמן שיהיו רדופים ונרדפים בארצם על ידי גוי זר היוונים, בא יוסף ונתן להם את הכוח איך לעמוד נגד כל היוונים האלה. אנחנו רואים שלמעשה האבות דאגו קודם כל לעם ישראל איך לשרוד בגלות, איך הם יכולים באמת לעמוד נגד גזרות כל כך תקיפות, כל כך חזקות, אכזריות, ומצאו את ידם לעמוד במבחן הזה. ולכן בגמרא במסכת שבת אומרים, לעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא יאמר לאברהם, יבוא לאברהם ויגיד לו, אברהם בניך חטאו, והוא אומר לו, שימחו על קדושת שמך. טוב, בא אצל יעקב, אמר לו, בניך חטאו, בנכחת הוא, טוב, ימחו על שם קדושת שמך. אמר, לא בסבא עצה ולא בדרכי תבונה, אני לא מוצא.
לא החוכמה, לא בסבא, ולא יעקב אבינו, היה לו שער גידול בנים, היה צריך לדאוג לבנים. כשבא ליצחק אמר לו, בניך חטאו. אמר לו, בניך זה בני, לא בניך. בזמן שרצית אמרת בני בכורי ישראל. אמרת להם בני בכורי ישראל. אבל עכשיו שחטאו, אתה מתנקר מהם, מתנער מהם, בניך חטאו. טוב, ואם חטאו, כמה שנה של אדם? 70 שנה. דל, תוריד, 20 שנה שאדם לא דנים אותו בבית דין של מעלה עד 20 שנה. דל 20 שנה, כמה נשאר? 50. תוריד חצי מן 50 של שנים שהם לילות. בימים יש ימים ולילות. בלילות לא חוטאים. דל 25 שנים, כמה נשאר? נשאר 25. 25 יש זמן של אכילה, זמן של תפילה, זמן של... טוב, זה לכל הפחות, זה חצי. חצי כמה נשאר? 12.5. 12.5 נתחלק. אם אתה רוצה חצי עליי, פלגה עליי, פלגה עליך. אתה הקב שברכו תיקח, תסבול חצי מזה. ואני אסבול חצי. ואם תאמר, כולם עליי, הרי פשטתי את צווארי על המזבח, להיות נעקד על המזבח. אז כל עם ישראל אומרים, אברהם לא ידענו. ישראל לא יכיר. אתה אבינו, למי היו מראים? ליצחק אבינו. יצחק אבינו שהוא לימד אותנו איך לעמוד זה בזה, שהוא לא יצא ולא סלל את הדרך איך לשרוד בגולה, הוא ידע, מכיוון שנתן ופשט צווארו להיות נעקד כעולה, ידע שאם בניו יעמדו בגזרות קשות ורעות של אותם, זה מה שהיה במצרים, מה שהיה גם כן בזמן הרומאים, ורצו לשרפו, רצחו, הרגו, עשו את הכל, וזה בא מכוח, שאבו את הכוח במה שעשה יצחק אבינו. כי אתה אבינו, אתה הוא אבינו, זאת אומרת על ידי מה שעשה יצחק, זה היה הדחף לגאולה. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יביא לנו גאולה שלמה, לא נצטרך לא לגזרות ולא, אלא שתהיה גאולה בקלות, ברחמים, אמן כן יהיה רצון. עוד? אנחנו, כן, נוכל באמת לראות שדאגו לגאולה. כשבא יעקב אבינו למצרים ותהיו...
המלכים. טוב, רציתי, אולי כי אמרו לי להושיב, אני ידעתי בדיוק שכבודו נכנס. טוב, כשיעקב אבינו ירד למצרים, נאמר שמה בית יהודה שלח לפניו גושנה. מה זה גושנה? מה זה גושנה? זה ארץ גושן ידוע, ולמה לגושנה? אלשיך הקדוש אומר ששרה אמנו, כשלקח אותה פרעה, נתן לה במתנה ארץ גושן, וארץ גושן היא נטהרה מטומאת מצרים, ולכן יוסף בכוונה רצה להושיב את אחיו בארץ גושן, כדי שלא יתמאו ולא יתמאו בעניינים אחרים שמיים המצריים. אבל את יהודה שלח לפניו גושנה, ולמה יהודה, למה לא ציווה ליוסף? רש"י אומר שמה, כדי לקבוע בית המדרש, בית המדרש בגושן, זה לקבוע בית המדרש. ובאמת אומרים חכמים, וזה כתוב בספרים הקדושים, שיהודה דווקא כיוון שירד למצרים, יעקב אבינו דאג לביאת המשיח, דאג למות המשיח, מתי תהיה הגאולה השלמה, ועל ידי מה תבוא הגאולה השלמה. לכן אנחנו רואים שקבע בית המדרש שמה, לקבוע בית המדרש. זאת אומרת, על ידי התורה הם יכולים להתגבר על השעבוד מצרים, על התומעה של מצרים, על הרדיפות של מצרים, ויהיה אור לצאת בימי המשיח, כי גושנה מלשון גושנה גמטריה משיח, גמטריה משיח. וגם כן אנחנו רואים, זה המנהג של האשכנזים עם הסביבון, נס גדול היה שם. לא נאמר נס גדול היה פה, נס גדול היה שם. זה אותיות גושנה. גושנה, שהם שוחקים עם זה, כדי שלא יראו כאילו הם מתכוננים לעשות מהפכה, אלא שהם מבטאים את האמונה במשיח, את האמונה בגאולה שתהיה במהרה בימינו, בימינו תיוושע יהודה וישראל ישכון לבטח, אמן.